אחד, שניים, שלוש, ארבע, חמש. אחד, איפה אני נמצא? נמצא. נמצא, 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 נמצא. יותר מהר? עבודה היה לפה. איפה הגוף שלי בכלל? הנה, נמצא. מי שלא יודע לתת מכות, אף אחד אחר. זה גם מספיק. רופאים מהר יותר, מהר יותר, כנסי לו בפנים, אל תעשי לו להם, אני רוצה לראות את המובדים, מהר יותר, קור אותו לבפנים עם העת, ואם אין עת, אז יש זמן, זה משחק מילים מי שלא עשה, עת, עבוד, קדימה, הכר הוא רצה אימון לשחורות, אתה מבין מה קורה, עבוד, עשיף גם לוקי קלאסיק, לא חזק שמחכה, בדרך כלל הם כל הזמן עובדים עם התוקפנים, עומד הלאה רק מול לזוז לזוז יפה מאוד קדימה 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 למטה ולמעלה בדיוק ולכיוון הראש בדיוק תמנות למקום לעבוד יפה מאוד יפה מאוד זה היה יירוט מוצלח לעבוד לעבוד עבוד יותר מהר הלאה אני אומר יותר מהר, ועד בו לתוך המוח זה בעיטה של כדורגל, ויצאי בו למוח קדימה תכנס בו, כנס בו או, מי זה? קדימה, זוז, לא להשתולל יותר מדי איתו יד נסה להשאיר אותו ככה, יד תנוח, שים את היד אחרי הגוף עבוד קדימה, יותר מהר, יותר מהר, אם הוא יותר מדי איתי תן לו איזה אחת נוספת יותר מהר, יותר מהר, קדימה, עוד 20 שניות, עוד 20 שניות, כל הכבוד, תמיר עלה, ואת כל העצבים של העבודה, את כל העצבים של האישה, לא ציר, של הבעל, כל אחד כמובן, תן לו לוקי, תן לו לוקי, קדימה, הלאה, אגרופים קודם, לביטה אחר כך, ועכשיו תקוב אותו, תן לו ביטה לתוך הבטן, תן לו לוקי של החיים, מהר יותר, מהר יותר. מהר יותר מהר עם העת לתוך הגוף יפה מאוד אני מהר יותר ו קורדו כל הכבוד קורדו יותר קרוב אתה רואה שהוא משחק איתך מתקות קרוב קור אותה קור בבטן לא משום מקום אחר קור